לגברת קמילה ישי, בבקשה. הילדים של גברת ישי, בבקשה. כל הילדים של גברת ישי, בבקשה, לך. בסדר גמור. טוב, חברים, לפני שאנחנו חברים, תפנו קצת, גם הקהל רוצה לראות בגברת המכובדת שלנו, את כלת הערב, גברת קמילה, או בקיצור קמי, נכון? קמי ישי, ממושב גלעד. בדרך כלל אנחנו מעניקים את התעודה הזו לנשים. בראש חודש לבנות אנחנו מעניקים לנשים, לאישה מהעדה, שתרמה, בלי לחשוב שבאיזשהו שלב היא תקבל על זה תעודה, אלא היא תרמה מתוך מחויבות, מתוך הרגשה עמוקה לאהבת ארץ ישראל, מדינת ישראל, אדמת ישראל, קהילת ישראל, ובמיוחד לקהילת יהודי טוניסיה. רבותיי, אנחנו נחשפנו לדמות הזו רק לפני חודש וחצי, אני מודה. אנחנו לא הכרנו את הגברת הזו, אבל בדרך כלל אנחנו מראש חודש בנות אחד לראש חודש בנות שני, אנחנו מקבלים כל מיני הצעות מכל מיני אנשים מהפדרציה ומחוץ לפדרציה. כל מי שיש לו רעיון על איזה אשת מופת מגיש לנו קורות חיים או בקשה או כל דבר כזה. וקיבלנו במהלך השנה כל מיני הצעות ליקירת העדה. לאחרונה כשהיינו במושב גלעד, רבותיי, אנחנו כל כך התרגשנו מהמפגש עם אנשי מושב גלעד, אבל יותר ויותר ובמיוחד התרגשנו מגברת קמילה ישי. מה עוד שבסוף היום הזה הוענקו לנו שני ספרים שהם נתרמו כאן למוזיאון הזה. כמו שאמרתי לכם בתחילת הערב, שהספרים האלה חונכים, הם הראשונים חונכים כאן את המדף של יהדות טוניסיה, וקראנו את הספר שכתב אותו רבי שלמה ישי, זיכרונו לברכה, ולאורך כל הספר, כל שורה ושורה שנכתבה שם, דמותה של קמילה נבעה מעצם הכתיבה. הוא כותב שם, בעלה זיכרונו לברכה, על הימים הראשונים שהתחתנו בעיר סוס, ולאחר מכן העלייה לארץ ישראל, ואיך הם הלכו ועם הרעיון הגדול הזה שהיה להם להקים מושב של יהדות טוניסיה. אני לא מחדש לכם את הדברים, אבל לאורך כל הספר, למי שאמון על הקריאה הספרותית, הספר שם מצד אחד הוא מספר על הקהילה ועל הקמת המקום, אבל מצד שני, למי שיש אוזן חדה שומע
את גברת קמילה ישי בוקעת מבין השורות, כי האיש הגדול הזה הוא כל הזמן מדבר על אשתו, או שגם אם הוא לא מדבר, הוא נותן תחושה והרגשה חזקה מאוד שללא תמיכה של האישה היקרה הזו, בחיים הוא לא היה יכול לעשות מה שהוא עושה. רבותיי, אנחנו, אמנם היום אנחנו מעניקים את תעודת ההוקרה לגברת קמילה ישי, אבל מצד אחד אנחנו רוצים להאיר את הדמות המרתקת הזו, את האישה היקרה הזו, ומצד שני, רבותיי, אנחנו יהודי טוניסיה, יש לנו מורשת רבת שנים, של שנים על גבי שנים, של מאות בשנים, של תרבות, של צניעות, נתינה לשם נתינה. אף אחד לא מחכה שיגידו לו תודה. זה מין מחויבות אישית עמוקה. אנחנו מאירים את הדמות המרתקת הזו, כדי שאנחנו נלך בעקבותיה. אנחנו נעשה מה שהיא עשתה. אנחנו נחכה את ההתנהגות שלה. רבותיי, להקים מושב, עוד לפני המושב היום שואלים איפה מושב גילת, אומרים זה ליד אופקים. אבל מושב גילת הוקם ב-1949, כאשר אופקים עוד לא הייתה בכלל. הציון הזה של המושב הזה, הוא אסף סביבו את כל היישובים. ועל פי הספר, מספר שלמה ישי זכרונו לברכה, איך הוא השאיר את גברת קמילה באוהל או באיזה צריף, והם יצאו לראות איפה הולכים להקים את המושב הזה. והם הגיעו מהצבא, אמרו להם, אתם תצטרפו לעוד מושב. אמרו, לא, אנחנו לא מצטרפים לעוד מושב. אנחנו רוצים להקים מושב, אבל לא שוללים. ואז הצבא לקח אותם, כי הכל שם היה שומם, הצבא לקח אותם, והוא מספר שבאופק הם אומרים להם, אולי כאן מושב הולך לקום, אתם תצטרפו, אולי כאן מושב יקום, תצטרפו. והוא מספר שהוא ראה שני ג'יפים עולים על איזו גבעה רחוקה. אמרו, שם אנחנו רוצים. אמרו לו, אבל שם אין כלום. אמר, אנחנו באנו כדי להפריח את השממה. אנחנו לא באנו כאן כדי לשבת רגל על רגל. ואני יכולה למלא את כל הערב בסיפורים ממה שקראתי בספר, ומה שגם חקרנו ובדקנו והתייעצנו ושמעתי עוד ועוד ועוד. רבותיי, מילה קטנה אחת. לאורם נלך. את הקו הזה אנחנו נאמץ. נתינה מתוך מחויבות אישית, מתוך רצון. פעם היה לקהילה הקטנה, היום לקהילה שלנו ולכלל עם ישראל. ולשם כך אנחנו נעניק היום לגברת קמילה את תעודת יקירת העדה לשנת תשע"ו. סבלתי הרבה. נתתי תודה רבה לבעלי ללמוד, כדי שרצה להקים את המושב. סבלתי. אבל עכשיו אני רואה עכשיו את הגילה, שפשוט הגילה שהגזית יותר. חלמתי אפילו באו עיתונים בטלוויזיה במושב, אנחנו לא עושים כלום בת אצלנו, של תוניסאים, עכשיו ראיתם. ברוך השם. גם אנחנו רוצים להקדיש לה. בשם ועד מושב גלעד, יושב ראש מוטי בוקובזה, שהוא החתן של הבן שלה, מוטי בוקובזה.
נתן של הבן שלה. נתן של הבן שלה. מה כתוב? מה כתוב? אמא שלה. טוב, הנה אני עכשיו נציג מושב גלעד. התקבלת. כן, אני יודע, יעקב סעדון אומר שגלעד, עליו שלום. אבא של חיים. יעקב יכול ואהרון. גם כן, אבל יעקב היה אומר שגלעד זה ראשי תיבות גאולת ישראל ליהודי טוניסיה. אני קורא כאן לקני ישי היקרה. ניתנה לנו זכות להעניק לך את אות יקירת מושב גלעד על פועלך המבורך מאז הקמת היישוב. כמאמר הפסוק, חוכמת נשים בנתה ביתה. כך הוא הפך לאבן שואבת ומקור השראה לרבים. הינך אישה אשת לפידות, מגדל אור בהנהגת דור המייסדים, והובלת הדור הצעיר בצמיחת והפרחת היישוב. מעומק ליבנו אנו מברכים אותך, כי ישלם השם פועלך בבריאות איתנה, אורך ימים, שובע שמחות וכל טוב, בבריאות שלום מוועד האגודה, חברים ותושבים, חנוכה תשע"ו. הנה אומר שכולם יראו את החמסה, שלא היה שמות, גם חמסה וגם דגים. כי יקירת המושב ראוי לומר לך, רבות בנות הסלוחי, ועד עלים,